כשנועם ושלום עלו על הפרקט במשחק הבית של הפועל תל אביב, אולם שלם התרומם כדי להגיד להם תודה. שני חיילים, שני חברים, שיצאו להגן על כולנו. שניהם נפצעו, וזה המסר שלהם לעם ישראל. אנחנו היום הגענו לפה, כי הזמינו אותנו בשם חבר שלי מאוד מאוד טוב, זיכרונו לברכה, עידן רז, ונהרגו לנו חבר'ה כאלה, ונהרגים לנו לצערי הרבה חבר'ה כאלה, ואנחנו בשבילם, מה שהוא אמר, יש פה איזה עניין של שותפות ואחדות בינינו, בין כל עם ישראל, ואנחנו צריכים לשמר את זה, לא רק מהאזרחים אלה חיילים, מהאזרח אל האזרח גם. אנחנו צריכים לשמר את הדבר הזה, כי באמת רק ככה אנחנו יכולים לנצח. רק ככה. אמנם נפצענו, קיבלנו חיים במתנה, אבל אנחנו פה עכשיו, משחק כדורסל, נהנים, צוחקים, מדברים איתך. יש אנשים בעזה שלא אוכלים, לא שותים, לא יודעים מה עם המשפחות שלהם. הם לא יודעים מה יהיה איתם ב5 דקות הקרובות. אז אנחנו צריכים להישאר חזקים בשבילם, לדבר עליהם, כמה שיותר להפיץ, להסביר, בשביל שבסוף הם יחזרו הביתה. זה המטרה הכי חשובה כרגע. בשביל זה אנחנו כאן. החברה למתנסים, שהייתה שותפה לאירוע, מכירה את שלום כבר שנים ארוכות. שלום הוא בוגר של תוכנית מגשימים של החברה למתנסים, ושלום הפך להיות אחד המנהיגים שלנו במועדון הסנדוויץ' בעפולה, ונפצע קשה. רצינו מאוד לעשות בשבילו משהו טוב, ואין משהו יותר טוב מספורט בשביל הגוף ובשביל הנשמה. ובזכות הקהילה היהודית בבוסטון, ומשפחת לויט, והפועל תל אביב, ואלעל, והרבה אנשים טובים שעמדו והתאמצו בשביל הדבר הזה, אנחנו זוכים לעשות את זה איתם היום. עם הפציעה ותהליך השיקום היה ברור שיעשו הכל כדי להגשים חלום ולהגיע לצפות במשחק NBA. לצורך זה התגייסה גם חברת אלעל. תודה רבה רבה ענקית. אנחנו באלעל מחבקים אותם, וגם אנחנו נרתמנו כדי לסייע ובעצם להגשים את החלום שלהם, כדי לראות משחק ב-NBA, וחודש הבא באפריל אנחנו נטיס אותם לבוסטון איתנו. אז אנחנו גאים בהם ואוהבים אותם מאוד ומחבקים, וכאלוף משנה במילואים אני גם מצדיעה. עד ה-NBA השניים הגיעו כאורחי כבוד למשחק הביתי של הפועל תל אביב. במחצית המשחק השניים עלו לפרקט כדי לקבל את הכבוד המגיע להם. בינינו זה יותר חשוב מכדורסל, עד כמה שאנחנו משקיעים את החיים בכדורסל, ואנחנו משתדלים בכל החודשים האלה לעשות הכל בשביל להקל קצת במה שאנחנו יכולים, שלא נצטרך לעשות כאלה, אבל אם נצטרך אז באמת אנחנו פה בשביל לעשות כל מה שנוכל. היה מרגש, חד משמעית היה מרגש. קודם כל, זה הדבר הכי מרגש. בתור אוהד בית"ר, זה הדבר הזה לי תלוי בחדר. אתה מבין? וזה למען אח שלנו, עידן רז.